אנחנו פה יושבים כצוות, אני חושב שיותר כדי להביא את הרעיון, את החזון של אנזו לאיזושהי מציאות, לאיזושהי עשייה, יכולת לעשות את זה, את הדברים. ואנחנו בעיר יהוד לקחנו על עצמנו את ה... לעבוד על ה... משוגע. וזה יעזור לאנשים, אז שיגידו, אני חושב שהתוצאה היא בעצם להגיע למצב של אנשים עם מצב רוח. כשאנשים יש להם מצב רוח. אני קודם כל מאמין ומקווה שזה יצליח, ההצלחה היא להעלות את המצב רוח לאנשים. זאת המטרה, ואני מאחל לך הצלחה לזה. ואיך אנחנו עושים את הפרויקט הזה ביחד? שמי יהודית צורק, מנהלת מרכז יום לקשיש ביהוד. בן אדם באמת חכם הוא אגואיסט, אבל אגואיסט אינטליגנטי. מה זה להיות אגואיסט אינטליגנטי? אם אני נותן מכות, אני מקבל מכות. אם אני נותן אהבה, ידידות, עזרה, אני מקבל הרבה פעמים הרבה אהבה, ידידות, כמעט לא מקבל מכות. וכאן אני משחרר אנדורפינים בגלל שזה ביולוגיה אנושית. ואנדורפין נותן לי שמחת חיים, מונע כאבים ונותן לי בריאות. הקמנו ביהוד ונחל הצלחה גדולה. שהפרויקט הזה שיפר את איכות החיים שלהם, שיפר את תוחלת החיים, שיפר את... אבל אין תפל לך אין לו, אין תפל לך את האמת, לא סיפר לך אף פעם, לא ראיתי אותך כמשוגע, ראיתי אותך כאדם שבאמת מסוגל לתת להורים שלנו שמחה וצחוק, והנירופים שאתה תמיד מדבר עליהם בעצם נותנים בעצם יותר רצון לחיות. זה התחיל עוד מהבתי חולים, אז תמשיך בעבודה. אנחנו תומכים במהלך שלך גם בעירייה וגם במקומות נוספים וגם בצהל. וכל מה שנותר לי הוא באמת לברך את כל העוסקים במלאכה, שמכאן תצא תורה, מיהוד תצא תורה ראש העיר, שהתורה הזאת תגיע לכל התחום של העשייה למען הציבור המבוגר בישראל.